אז יום רביעי, ט' בתמוז, המשך דיון בדוחות הכספיים בהתאם לסעיף 37 לחוק הקרן לאזרחי ישראל, התשע"ד, על מנהל מחלקת הניהול של הקרן לערוך ולהגיש לאישור מועצת הקרן דוחות כספיים שנתיים. לאחר אישור הדוחות הכספיים על ידי מועצת הקרן, המועצה תגיש אותם לממשלה ולוועדה לעניין הקרן לאזרחי ישראל, בהתאם לסעיף 37 לקרן לאזרחי ישראל, תשע"ד. על הוועדה לקיים אחת לשנה דיון בדוחות הכספיים שהגישה לה הקרן ולהניח את מסקנותיה על שולחן הכנסת. לפני שבועיים בכ"ד בסיוון קיימנו ישיבה בנושא וקיבלנו פירוט נרחב על הדוחות השנתיים מנציגי משרד האוצר ובנק ישראל. פרופסור שולמית זוטה. שלומית. ראשית כל אני רוצה להגיד לכם. תציגי את עצמך, כן. כן, אני רוצה להגיד לכם כמה מילים על עצמי בשביל להגיד למה אני פה בעצם. אז אני פרופסור למימון, ואני מתעסקת מבחינה גם אקדמית וגם לא בנושאים שקשורים לדברים האלה. אני מלמדת, אני חוקרת תחום של ממשל תאגידי, שזה ה-G של ה-ESG. אני מלמדת על ESG וגם על השקעות אלטרנטיביות. אז בעצם אני רוצה לדבר על השקעות אלטרנטיביות. אנחנו כרגע כבר יודעים טוב לאור המצגת במה הקרן משקיעה. דרך אגב, אני לא הבנתי אם זה קרנות סל או תעודות סל. אולי תגידי לנו מה ההבדל בין קרנות סל לתעודות סל. תעודות סל זה מכשיר שהבסיס שלו הוא מכשיר של חוב. זאת אומרת, זה debt instrument. זה אומר שאותו מכשיר חייב לתת תשואה שזהה למדד, ובעצם אם הוא לא נותן את זה אז הוא בדיפולט, זה כמו איגרת חוב שלא משלמת. עכשיו כל הדברים שהיו בארץ לאורך 20 שנה מהזמן שהמציאו את זה, חיים אבן זהב אני חושבת הביא את המכשיר הזה, היו תעודות סל כי הם רצו להביא את זה מהר וזה בעצם היה הדבר הראשון שהסתדר. עכשיו לא הצליחו להעתיק את ה-Exchange Traded Fund בגלל החוק שהיה באותו זמן. Exchange Traded Fund זה קרן סל. מה זה קרן סל? מכשיר שהוא equity based. כלומר, תעודת סל היא debt based וזה equity based, מה שאומר שהם מנסים, וזה המנדט שלהם, לנסות לצמצם את ה-tracking error. זאת אומרת שכמה שפחות יהיה הבדל בין התוצאה של SPY למשל, שזה קרן סל שמשקיעה ב-S&P, לבין ה-S&P עצמו. אבל אין להם חובה to deliver את התשואה של ה-S&P 500.